שלום, קוראים לי נועם קרקובר, מהנדס בניין ומקצועי. קוראים לי איילת טאוב, אני בת 25, למדתי תואר ראשון בפסיכולוגיה, ועכשיו אני מסיימת תואר שני בייעוץ חינוכי. שמי ארי גורן, אני מנהל פיתוח ארצי ברשת אייס. אני רן יאב, עצמאי בתחום האינטרנט, מנהל אתר טיולי. אני עמית יאב, בת 28, למדתי הנדסת כימיה וביוטכנולוגיה. ואנחנו נשואים. גם לקרוא, גם להוציא לו את הלב ולזרוק. נא, הבנו, בסדר.